לא משנה איזה מצלמה יש לכם, לא משנה איזה, לא יודע מה, עדשות יש לכם, בסוף תאורה זה הדבר הכי חשוב, וכל מה שבא אחריו זה מה שבא אחריו. תאורה נכונה יכולה לשפר את הסצנה שלכם מסצנה שהיא ממוצעת מינוס לסצנה שהיא קולנועית לגמרי, שזה בעצם הגיים צ'יינג'ר בכל מה שקורה בקולנוע. מה המצב חברים? מזמן לא התראינו וסוף סוף עולה סרטון המשך לאנריאל למתחילים, סרטון מספר 3. בסרטון הזה אנחנו ניגע בכל מה שקשור בתאורה, אנחנו נעשה תאורות בתלת מימד באנריאל, אנחנו נבין איך עובדות התאורות, נבין מה עושה כל תאורה, איך למקם אותם. אז חבל שסתם אני אסבס את הזמן שלכם, בואו אנחנו נעבור לאנריאל ונתחיל ללמוד תאורות. אוקיי, לפני שאנחנו מתחילים אנחנו קודם כל רוצים לוודא שה... מה שנקרא לומן זה התאורה החדשה של Unreal Engine 5 דלוקה אצלכם. אז כדי להדליק את הלומן או לוודא שהוא דלוק, אנחנו מגיעים ל-Edit, Project Settings, ובפרוג'קט Settings בחלק העליון פה ב-Search Details אנחנו כותבים Global Illu, ואז לא משנה, לא צריך להשלים את המשפט, בגרון זה Global Illumination, וכאן ב-Dynamics Global Illumination Method רצו שיהיה דלוק לומן. לפעמים יכול לדלוק ray traced או screen space, תלוי באיזה פרויקט יש לכם, אבל תמיד לדליק לומן, כי זה המערכת החדשה של Unreal 5 לתאורות. עכשיו כשהדלקנו את הלומן אנחנו יכולים לעבור לתאורות. אז יש לנו פה סצנה כבר בנויה, סצנה די בסיסית של Unreal שמאפשרים לכם לפתוח אותה ולהתחיל לעבוד עליה. לסצנה כבר יש כל מיני תאורות, יש מודל שעומד ומש כלשהו לתצוגה. את התאורה הקיימת אנחנו נמחק כדי שנוכל להבין בעצם מה עושה כל דבר. אז אנחנו מוחקים את ה-Light Source, מוחקים את ה-Capture, את השמיים, מה יש לנו פה עוד? Skylight, נמחק אותו גם, את הערפל נמחק גם, ובעצם זהו, כרגע הסצנה היא כביכול שחורה, ויש פה עוד פרמטר אחד שלא מחקתי, וזה פרמטר של ה-Post-Process Volume. Post-Process Volume הוא תמיד קשור לתאורה, הוא גם קשור לדברים אחרים, אבל בדרך כלל, כשעושים תאורה, הוא חשוב גם לשים את ה-Post-Process Volume, כי הוא מאפשר לנו לשלוט בכל מיני דברים. אז הדבר היחידי שכרגע נתמקד בו ב-Post-Process Volume, זה מה שנקרא Exposure. אנחנו בוחרים את ה-Post-Process, ב-Search Details רשמים Exposure, וכאן בטאב של ה-Exposure למטה, חשוב שה-Min Brightness וה... Max Brightness יהיו על 1, כי בדרך כלל כשעוצרים את הפוסט פרוסס אז הם שניהם קבועים או שיש להם פרמטר אחר. מה שזה עושה זה פשוט מגדיר בצורה שרירותית שהתאורה תמיד ב-1. במידה ואתם מנתקים את זה, אני אחזיר רגע אחורה כדי שנוכל לראות מה קורה, כשהאקספוז'ר לא על 1 בפוסט פרוסס, אז ברגע שאנחנו מסתכלים למקום כלשהו בסצנה אז פתאום התאורה משתנה אוטומטית לסצנה, לכיוון השמש, וזה די קשה לעשות תאורה, די קשה להגדיר אותה במידה ו... לא יודע אם רואים את זה פה. פשוט הכל נהיה קהה יותר, בהיר יותר, תלוי לפי זווית המצלמה. זה די קשה לשלוט ככה בתאורה כשהיא תמיד משתנה, אז תמיד בפוסט פרוסס אנחנו שמים פה 1-1. הנה. ואז לא משנה לאן מסתכלים, תמיד הכל נראה אותו הדבר, וכל מה שמשפיע לתאורה זה בעצם רק התאורה. אנחנו ניצור עכשיו תאורה הכי פשוטה, שזו תאורה שנקראת Point Light. אז אנחנו באים פה לטאב של ה-Create, יש לנו פה את ה-Lights, תאורות, וניצור Point Light. Point Light זה בעצם פשוט מנורה הכי פשוטה שאין לה שום דבר שמגביל אותה, היא מהירה ל-360 מעלות, וזה מה שאנחנו מקבלים, אור כזה. לפני שאנחנו נתקדם לשאר התאורות, הן פשוט כולם עובדות על אותו עיקרון, כמעט כל הפרמטרים שיש ל-Point Light יש גם בתאורה אחרת, אז ברגע שאנחנו נדע מה עושה התאורה הזאת, מה עושים הפרמטרים שלה, נוכל גם לעבור על הפרמטרים האחרים של תאורות אחרות. בפוינט לייט, בדיטלס, בטרנספורם קודם כל, את זה אנחנו מכירים, זה הלוקיישן, סקייל, רוטיישן, זה פשוט לסובב אותה, הסיבוב פה לא משנה כי 360, ספציפית לתאורה הזאת. אבל יש פה מה שנקרא מוביליטי. מוביליטי זה בעצם משהו שהוא יותר לכיוון הגיימינג, אבל גם לפעמים בתחום שלנו, כשאנחנו יוצרים הרבה תאורות בסצנה לסרט, אז התאורות יכולות להכביד על הסצנה. כיוון שהתאורות יוצרות צלליות, והצלליות תמיד משתנות, זה משהו שהמחשב צריך לחשב את זה. אז הסטטיק לדוגמה, זה פשוט אומר שה-Unreal עושה בייק, היא פשוט עושה את התאורה איך שהיא, פעם אחת, ולא משנה מה קורה בסצנה, הצל מהתאורה הזאת לא ישתנה. פשוט אותה, היא מהירה תמיד אותו אחד, פשוט שומר את זה כסוג של, נגיד ככה, תמונה. שום דבר בצל לא משתנה. הסטיישנרי, הסטיישנר זה אומר שהתאורה היא לא זזה, היא לא תזוז, אבל הצל כן יחושב מחדש, כל הצלליות האלה. זה מה שאני מבין.
והמובבל זה פשוט אומר שגם התאורה זזה וגם היא מחשבת את הסלליות מחדש. אז פשוט לקחת בחשבון שאם אתם עובדים על סצנה שהיא כבדה, אז צריך לשים את רוב התאורות האפשריות בסטטיק או בסטיישנרי, במידה ויש איזשהו לוויור או משהו שהדמות צריכה לסחוב, אז במובבל, כי בזמן שהדמות זזה עם התאורה, אז אנחנו רוצים כל פעם שהתוכנה גם תחשב מחדש את הצל שמופיע. זה יותר לגיימינג, אבל גם זה גם עוזר לנו להוריד קצת עומס מסצנות עם הרבה תאורות. הפרמטרים האלה הם בדיוק אותם פרמטרים לכל תאורה שתבנו, לא משנה איזו תאורה זאת. פלייט, שזה בעצם הפרמטרים של התאורה, אלו הפרמטרים הכי חשובים לכל תאורה. יש לנו פה דברים שהם די קל להבין אותם. נגיד אינטנסיטי זה החוזק של התאורה. הלייט קולור זה פשוט האור של התאורה. יש לנו פה את ה-attention radius. ה-attention radius זה סוג של gradient כזה, עד לאן קרני האור של התאורה מגיעים. אז יש לנו פה את העיגול הזה, את הספיר. כמה שיותר נגדיל אותו, ככה התאורה משפיעה יותר על יותר שטח, כמה שנקטין על פחות שטח. שוב, בגיימינג זה חשוב, כי אנחנו רוצים לחסוך שם במשאבים, אז אנחנו לא תמיד רוצים שהתאורה תשפיע על כל העולם, או תשפיע על שטח גדול, כי אז גם התוכנה צריכה לחשב את כל הצלליות האלה. או שאולי אתם רוצים לעשות תאורה יותר גדול שמשפיעה על שטח יותר גדול גם לסרט, אז זה גם חשוב לדעת, והסקייל כמובן עובד איתו ביחד. אז הנה, כשאני מגדיל את זה, אז פתאום גם פה אני רואה שהתוכנה משפיעה על החלק הזה ומטילה צלליות פה על המדרגות. זה בעצם ה-attention radius. ה-source radius בעצם זה מה שמגדיל את הגודל של המנורה הזאת, של ה-bulb. ברגע שנגדיל אותו, הנה. אז יוצר לנו פה עוד ספיר כזה, עוד עיגול, שהוא בעצם המקור אור, שהוא נהיה יותר גדול פשוט. ואני גם רואה את זה פה בהשתקפות, שפתאום יש לי פה ממש עיגול ענק שמשתקף. הסופט סורס רדיוס זה פשוט עושה את האור רך יותר, כמו שאנחנו רואים פה בהשתקפות של העיגול. ברגע שזה באפס, זה הכל נהיה ממש חדלק, הכל חד. כשאני מגדיל את זה, אז כאילו התאורה נהיה יותר דיפיוז, יותר רכה. עוד משהו אחד, שזה ה-source length. ה-length זה פשוט יכול למתוח לי את התאורה ולעשות אותה מעין תאורת טיוב, תאורת צינור. אני יכול לייצר סוג של איזשהו פלורסנט או תאורת צינור כזאת שהיא מהירה פשוט לפי הצינור הזה. יש לי פה כל מיני ארטיפקטים כבר כשאני שם אותה באדמה. אז אלו הם פרמטרים ממש שמשפיעים על התאורה, על הגודל שלה, על האורך, על החוזק התאורה. יש לי פה עוד משהו גם שנקרא use temperature, זה אם אתם יודעים צילום אז אתם יודעים מה זה הדבר הזה. use temperature זה פשוט לתת לתאורה, זה סוג של light color, אבל זה יותר לחם וקר. 650 זה לבן, אם אני מוריד זה נהיה אדום, אני רוצה לעשות נגיד תאורה של אש או משהו כזה, אם מסיב זה נהיה כחול, זה פשוט ממש קלווינים. effects world זה פשוט משפיע על העולם או לא משפיע, זה די פשוט, אין פה מה לדעת יותר מזה. בתכנות, במשחקים, זה נגיד יש לי איזשהו משחק שהדמות יורה באיזושהי מנורה והיא פשוט נשברת, אז זה בתכנות יכול כאילו לחבות את זה, ואז כאילו התאורה כבר לא מהירה בעולם הזה. אבל בסרטים אצלנו, שאנחנו עושים, זה פחות קריטי. cast shadow זה פשוט לתת לתאורה, להגיד לה שאוקיי, את עכשיו משפיעה על הצלליות ואת עושה צלליות. אחרת, אם אני מכבה את זה, אז אין לי שום צל שנובע מהתאורה, היא פשוט מהירה בצורה אחידה הכל. והצל שנגיד פה במדרגות מופיע מהאור הזה, הנה עכשיו הוא יש לי צל ועכשיו אין לי צל. אז לפעמים אנחנו רוצים לחבות את זה כשאנחנו רוצים לחסוך משאבים, או שנגיד יש לי איזושהי תאורה שהיא כן נותנת צל ותאורה אחרת שהיא עושה fill light לדמות, ואני רוצה שהיא לא תשפיע ולא תעשה לי צל עם ה-fill light הזה, אז אני פשוט מחבא את זה. וזה כבר תלוי לפי הצורך שאנחנו צריכים את זה. יש פה עוד משהו שנקרא indirect light. indirect light זה, זאת אומרת, זה כאשר התאורה הזאת היא מהירה, היא מהירה אור מהמרכז, ויש עוד קרני אור שפוגעים נגיד במדרגות פה או בקיר וחוזרות למקומות אחרים. זאת אומרת, זו תאורה שבאה לא מהאור אלא מההשתקפות של מודלים. אז ברגע שאני מגדיל את ה-indirect light, ואגב אם אתם רואים שזה נעצר ב-6 אפשר לכתוב פה פשוט מספר נגיד 100 וזה יגדיל את זה, אין לי פה איזשהו לימיט במספרים, אז אני יכול לכתוב מספרים אחרים. אז פתאום כל תאורה שנגיד פוגעת פה ברצפה, היא גם פוגעת פה בקיר, וזה מגדיל לי את הרדיו של ה-indirect light. זה פשוט תאורה שהיא פוגעת בצורה לא ישירה, לא מהתאורה, אלא מהדברים שמשקפים אותה. volumetric scattering זה כשיהיה לנו ערפל, אז אנחנו יכולים לשים את זה, כרגע זה גם נעולי. volumetric scattering זה פשוט אומר שבתוך הערפל, אז התאורה פשוט מתפזרת בצורה
יותר מתפזרת או שמהירה יותר דרך הערפל. זה גם, כשיהיה ערפל אפשר יהיה לראות את ההבדל הזה של הווליומטריק סקאטרינג. הפרמטרים האחרים כאן הם פחות קריטיים לתאורות, הם גם די דומים לפרמטרים של, לא תאורה, אז אנחנו לא נעבור עליהם באמת. יש פה רק עוד פרמטר אחד של ray tracing, וזה בעצם רזולוציה של תאורה. ray tracing, ברגע שאני מוסיף אותו נגיד ל-8, אז כביכול הוא מוריד לי את הנויז הזה, הוא נהיה יותר חלק, זאת אומרת שהיא שולחת יותר קרני אור, או יותר רזולוציה לתאורה פשוט. ושוב, זה עובד יותר אם אתם עובדים ב-ray tracing, לא בלומן. אוקיי, וכשעברנו על כל הפרמטרים האלה, יש פה עוד טאב אחד באזור של ה-light, ויש לי פה חץ קטן, אם שמת לב, החץ הקטן זה פשוט מראה לי advanced options, זה הגדרות מתקדמות לתאורה. אז ברגע שאני פותח אותו, זה מציג לי עוד כמה פרמטרים לאותה תאורה. הפרמטרים האלה הם גם די פשוטים, יש לי פה מה שנקרא Unity Intensity Unity, זאת אומרת, כרגע התאורה, האינטנסיטי מחושבת לפי ה-CD, זה נקרא Candelas, לא יודע, זה שם כזה, אין סיבה לזכור את זה. יש פה גם Unitless, יש פה גם Lumens, זה פשוט תעלו לפי איזה הגדרות צריך, זה לא משנה, זה פשוט משנה את ההגדרות פה, יש, זה כמו נגיד סנטימטר, אינץ' ודברים כאלה. פשוט מגדירים פה מה שיותר נוח לעבודה או מה שצריך לפי התכנות. זה נגיד לי יותר נוח, ה-Unitless, כי פשוט זה ממש מספרים. לא קשורים לשום לומן, לשום דבר אחר. עוד פרמטר חשוב, וזה מה שנקרא Specular Scale. נגיד ה-Specular Scale יותר קשור להשתקפויות ולדברים מבריקים. הנה, אני רואה שפה באזור הרגל שלו, שזה אמור להיות נגיד ברזל, נגיד פה החלקים בברכיים שלו אמורים להיות מברזל. אז ברגע שאני בתאורה מוריד את ה-Specular Scale, אז פשוט זה משפיע פחות על דברים מבריקים. ויש פה עוד כמה דברים שהם קשורים לצל, אבל הם פחות קריטים לנו, זאת אומרת יש פה כמה פרמטרים שמשפיעים על מאיפה מתחיל הצל, ואני יכול לשחק איתם פה, שוב, לא ממש יראו את זה ברוב המקרים, נגיד Shadow, Contact Shadow Length, זה נגיד הצל מתחיל איפשהו מפה, אז ברגע שאני מגדיל את זה, אז אני רואה שהצל מתחיל כבר באזור אחר. שוב, אלה דברים שלא נראה לי שיהיה כמעט שימוש להם למי שעושה נגיד סרטים או דברים אחרים, כי לא יראו את זה, אתם לא הולכים לראות את זה ברזולוציות כאלה. ואלו הפרמטרים החשובים ב-Advanced. יש פה עוד פרמטרים שכרגע לא נעבור עליהם, זה סתם ימיס עליכם, אז פשוט יכולים לשחק איתם, לראות מה הם עושים, Cast Shadows, דברים כאלה, די פשוטים. Transmission נגיד, זה אם אתם רוצים שיהיה צל דרך חלון, אז נגיד החלון שקוף, ברגע שיש תאורה שפוגעת פה, היא צריכה להרצל איזשהו, אז Transmission גם עובר דרך דברים שקופים. ועוד כל מיני דברים אחרים שיש פה. אז לאחר שאנחנו הבנו איך עובדים התאורות, איך עובדים ההגדרות של התאורות, אפשר עכשיו לעבור על סוגי תאורות. אז הפוינט לייט כבר עברנו, זה תאורה שהיא מהירה 360 מעלות לכל כיוון. יש עוד כל מיני תאורות, יש נגיד תאורה שאיתה משתמשים, אני משתמש לרוב, זה ספוטלייט. ספוטלייט הוא די ברור מה הוא עושה, גם אנחנו רואים את זה לפי הצורה שלו. אנחנו נמחק את הפוינט לייט. הספוטלייט הוא פשוט ממש מהיר לכיוון שאנחנו נבחר בצורה של הפיזור שנבחר. נגיד כרגע הספוטלייט מהיר על הדמות מהצד הזה, אנחנו נגדיל לה את האינטנסיטי, אנחנו יכולים את ה-Inner Cone, גם פה יש הגדרות שמיוחסים רק לספוטלייט, נגיד ה-Cone אנחנו יכולים לסגור אותו או לפתוח את ה-Inner Cone, זה הקונוס הפנימי, את ה-Outer Cone זה סוג של כזה כבר פדר לסגור אותו. וכל הדברים האחרים אנחנו כבר ראינו אותו. אז את הספוטלייט בדרך כלל אם אתם רוצים לראות איזושהי סצנה למוצר או להוסיף איזשהו עוד תאורה נוספת שהיא תהיה כפיל לייט, עושים את זה עם הספוטלייט, אני משתמש בו די הרבה, גם אגב בסרטים משתמשים בדרך כלל בספוטלייטים, אם אתם רוצים להעיר דמות מאיפשהו, אז זה הספוטלייט, כל הגדרות האחרות הן פשוט די אותו הדבר, אני לא חוזר עליהן. מעבר לספוטלייט יש לנו גם משהו שהוא די דומה לספוטלייט וזה הרק לייט שהוא גם מאוד שימושי, גם בו אני משתמש הרבה מאוד וזה סוג של ספוטלייט רק שהוא מהיר בצורה של משטח, אין לו נגיד קונוס כמו שיש לספוטלייט, הוא מהיר פשוט לאיזשהו כיוון, הוא מהיר גם בפיזור של 180 מעלות, כל מה שמעבר לקונוס מקבל תאורה. הנה, ממש רואים את זה כאן, ממש מההתחלה מתחיל האור והוא מתפזר לכיוון לסוף שם. אנחנו רואים את זה פה, את החתך הזה של הרק לייט, אפשר להגדיל אותו,
כמו שרוצים. אפשר גם אגב לעשות מה שנקרא bar dorn length. bar dorn length זה בעצם סוג של חלונות כאלה לתאורה, אז כרגע אנחנו רואים שהכל ממש פתוח ל-180 מעלות, אבל כשאנחנו מגדילים את ה-bar dorns, מה שנקרא דלתות בתרגום שלהם, כרגע הם ב-90 מעלות, ברגע שאני סוגר אותם, אז זה סוג שיוצר לי ריבוע, או שזה יכול ליצור לי כזה דבר, אז אני יכול ליצור סוג של ספוטלייט דרך ה... דרך ה-bar and door. אבל עדיין זה מאיר לי בצורה מאוד... מאוד חדה נגיד ככה. אז כרגע כל מה שנובע פה מהתאורה הזאת מואר. זה סוג של תאורה מרובעת כמו שכבר, כמו שגם השם מרמז. רק לייט. רק זה רקטנגולר, זה ריבוע. יש פה עוד תאורה אחת שנקראת directional light. directional light זה סוג של, אפשר להשתמש גם כתאורת שמש. לא משנה איפה ממוקם הסמן הזה. מה שחשוב זה לאיפה מכוון החץ. אז אם אני עכשיו הולך לכוון אותו למטה, אז כאילו השמש שלי ממש עכשיו פוגעת ב-90 מעלות. או שלפה, וכמו שאתם רואים, לא משנה איפה אני מזיז את הסמן, שום דבר לא משפיע, זה מה שמשפיע זה רק הסיבוב. אז זה טוב לדמות שמש, כי השמש תמיד ממוקמת במקום אחד מבחינתנו, ומה שמשתנה זה הזווית שלה, כביכול בתאורות, לא במציאות. חוזק, כמו שכבר אנחנו מכירים, אפשר גם טיפה לעשות דיפיוז לתאורה, שהיא תהיה פחות חזקה, וכמו שכבר ציינתי, אלה הם אותם פרמטרים. ומה שנשאר לנו זה בעצם הסקיילייט. סקיילייט זה תאורת שמיים, אבל היא לא עובדת בפני עצמה, כי כרגע הכל חשוך עדיין ברגע ששמתי את הסקיילייט, וגם אם אני מוסיף את האינטנסיטי, שום דבר פה לא משתנה. כי בעצם התאורה עצמה היא תאורה שהיא מייצרת סוג של שמיים, והיא צריכה איזושהי אטמוספירה כלשהי. את האטמוספירה אנחנו יכולים ליצור סוג של אטמוספירה עם ווליום, עם visual effects, ומה שנקרא... יש פה עוד כל מיני דברים, אבל אנחנו נשתמש ב-exponential fog height, זאת אומרת, זה אנחנו נייצר ערפל. פתאום כבר אנחנו רואים משהו, רואים איזשהו השתקפות כלשהי, אנחנו רואים שיש את הערפל, הוא פה ברקע, וגם כאן האדמה, לא יודע אם רואים את זה פה דרך הווידאו, אבל כבר קיבלה איזושהי תאורה, הנה פה באזור הזה. ועכשיו הרגע שמגיע לסקיילייט, ואני מוסיף אינטנסיטי, אז פתאום לקרני אור של התאורת שמיים, יש ממה להשתקף, במה לפגוע, ופתאום יש לי תאורה. עכשיו, זה מאוד נוח לעשות, לדמות סוג של אטמוספירה, אבל צריך כבר להיות זהירים פה בכמות התאורה, הנה פה כבר אני רואה כמו שצריך, ובעצם השליטה פה היא נעצית גם בתאורה וגם בערפל. ערפל זה כבר סיפור אחר, שאיתו אנחנו נשחק פעם הבאה, אז אנחנו יכולים לייצר פה את הדחיסות של הערפל, את הגובה שלו, את מתי הוא מתחיל, את הדיסטנס. בגדול יש פה עוד פרמטר שלם שהוא קשור לסקיימאפ. עכשיו, לסקיילייט. עכשיו, לסקיילייט גם יש אופציה לעשות תאורה לא כמו ש... לא רק להעיר ממנו, אלא גם לייצר תאורה מ-HDRI. HDRI זוהי תמונה עם כמה חשיפות, והיא תמונה שצולמה ב-360. אתם יכולים להוריד כאלה HDRI באינטרנט, לא חסר, יש מלא בחינמים. וכדי לעבור ל-HDRI אנחנו כאן, ב-Source Type, בסקיילייט, בוחרים Specific Cube Map, ופה... אנחנו, יש לנו כבר כמה כאלה שנותנים לנו באנריל אוטומטית, HDRI, אבל גם אפשר לייצר כאלה, כמו שאמרתי, מתמונות אחרות שאנחנו נוריד של HDRI. נגיד Desert Outer HDR, אז התאורה תאיר את זה ממש לפי התמונה, לפי התמונה של הדזרט, וגם אנחנו נקבל השתקפויות של מדבר, של המדבר הזה. הנה, של התמונה הזאת, נגיד יש את ההשתקפות של החול והכל, אנחנו גם... פתאום רואים פה את הצהוב הזה, אנחנו מקבלים את זה גם בתאורה וגם ב-Cube Map Resolution, זה בעצם הרזולוציה של התאורה הזאת. אז כרגע אנחנו נכפיל ב-512, כפלנו כפול 4, אז כביכול תהיה לנו יותר רזולוציה של התמונה, ואת זה אנחנו יכולים להגביר. והנה פה יש לי כבר את הצהוב, אז זה בעצם גם עוזר לנו לדמות תאורה ריאליסטית. אם אנחנו רוצים עכשיו לקחת איזשהו שטח ושטח של מדבר ולשים עליו תאורה של מדבר, אז זה פותר לנו כמעט את רוב העבודה, וכל מה שנשאר אחרי זה להוסיף עוד כמה ספוטלייטים, ונגיד פה, כדי לתת עכשיו דגש על הדמות, אני אוסיף עכשיו איזשהו ספוטלייט, נמקם אותו פה באזור של הדמות. ופה כבר נכנס כבר תהליך של בניית סצנה, בניית תאורה, שזה כבר נושא לסרטון אחר.
ובונוס קטן לאלו שנשארו עד הסוף, יש עוד תאורה אחת שהיא בעצם לא תאורה שאנחנו בונים כמו שבנינו תאורות עד עכשיו, אלא מה שנקרא emissive light. זאת אומרת שאנחנו יכולים עכשיו לייצר תאורה, לייצר material, חומר שהוא מהיר בפני עצמו. אז כדי לעשות את זה אנחנו נשים פה לאזור של הפרויקט שלנו, מייצרים new material, material חדש, נקרא לנו נגיד emissive, נראה לי ככה כותבים את זה, אולי טעיתי, דאבל קליק על החומר, ופה אנחנו ממש נכנסים להגדרות של חומר. זה כבר טיפה יותר מסובך, ניגע בחומרים האלה בהמשך, אבל פה אנחנו יוצרים את החומרים, מחברים לזה מפות, מחברים מה שאנחנו רוצים. כרגע זה לא רלוונטי, אנחנו יוצרים רק את האמיסיב. אז זה האינפוט של החומר הזה, כרגע הוא אפור כי שום דבר לא נכנס אליו, הוא ניטרלי מאוד. לחצן ימני בכל מקום ריק, אנחנו כותבים וקטור פרמטר, הנה הוא כבר מופיע לי פה. וקטור פרמטר נותן לי כל מיני פרמטרים, אני יכול נגיד לבחור צבע, לבחור כל מיני דברים אחרים, לא רלוונטי כרגע. הדבר היחידי שכרגע מעניין אותי זה לבחור צבע. נגיד נבחר פה ב-default value צבע כזה, אדום. ועכשיו אני לוקח את ה-output שלו, את הלבן הזה, מושך ל-base color, כרגע הוא מקבל עוד שנייה צבע, וגם את ה-output הזה אני מושך ל-emissive color, לפה. ואגב, אם בטעות משכתם את זה למקום הלא נכון, אתם לוחצים, מחזיקים על Alt ולוחצים על הנקודה וזה מבטל פשוט. עכשיו, לאחר שחיברנו את זה עדיין, אני רואה שיש פה קצת אמיס, ואני לא יודע אם אתם רואים, אבל הוא כן מהיר קצת סביבו, אבל אני רוצה לשלוט בדבר הזה. אז כדי לשלוט פה, אני צריך להוסיף עוד שתי פרמטרים. פרמטר אחד זה נקרא Multiply. שוב, אני לוחץ על לחצן ימני, לוחץ, כותב Multiply. Multiply, אני לוקח את הפרמטר של הצבע, מושך ל-A. את זה מושך ל-Emissive Color, אתם לא צריכים להבין מה אני עושה, פשוט תעשו בדיוק את אותו הדבר. כרגע אני פשוט יצרתי שרשרת ששום דבר לא השתנה ממה שהיה קודם. מה שכן, עכשיו יש לי פה עוד אופציה לשים עוד ידית שליטה באזור של ה-B. ומה שאני רוצה להוסיף עוד זה מה שנקרא Constant. Constant זה פשוט איזשהו מספר תמיד שאני יכול לתת, זה פשוט פרמטר עם מספר שאותו אני עכשיו יכול לחבר ל-B. וכרגע, כמו שאתם רואים, לא מהיר כלום, כי כרגע המספר של התאורה, של הפרמטר של האמיסיב הוא 0, אבל ברגע שאני מוסיף את זה, פתאום ממש כאילו התפוצץ, נותן תאורה חזקה מאוד. ופה אנחנו כבר צריכים למצוא את המספר שאנחנו רוצים, נראה לי נשים 50, משהו כזה, ולוחצים save. אפשר לסגור את החלון פה, וכרגע שום דבר לא השתנה, אבל אנחנו צריכים להלביש את החומר כדי שאנחנו נראה את זה. נשים את זה על המדרגות פה. אמיסיב. ועוד שנייה, המדרגות יהפכו לתאורה. לוקח זמן לטעון את זה, הנה עכשיו פתאום הדבר הזה מתחיל להעיר, אבל אם אני רוצה לעדן טיפה את התאורה, אז אני נכנס דאבל קליק על החומר. את ה-50 נוריד נגיד ל-10. נשמור. עכשיו זה נהיה פחות שרוף נגיד ככה, אבל זה גם, זה מגניב לייצר כל מיני מודלים שמהירים, והם גם אגב משפיעים על הדמות. עכשיו גם היא מוארת באדום, זה מייצר ממש לוק מגניב, אפשר לצייר עם זה נאונים וכל מיני תאורות כאלה של סייבר פאנק. אז זה היה שיעור על תאורות, מקווה שנהנתם, יש פה הרבה מידע, הרבה מה לשחק איתו, הרבה מה ללמוד, הרבה מה לתרגל, ואנחנו נתראה בשיעור הבא, אני הייתי רף, ביי.